יצחק נוי, 5 נובמבר 16, דקה 35:00. עמודים, למה אתם לא רושמים אותם? 34, אוקיי. והוא נמשך על פני 10 עמודים לפחות, והוא עוסק, אוי אוי אוי, מה אני אגיד לכם, בתופעה רפואית שנקראת באנגלית suicide clusters. Suicide היא התאבדות. זה concentration, אבל cluster זה סוג מסוים של ריכוז. וכאן מדובר על התאבדויות של בני נוער בריכוזים מאוד גבוהים, בנקודות מסוימות או בזמנים מסוימים. עד כדי כך שה-CDC, ה-Center for Disease Control, שיושב באטלנטה, בודק את המקרים האלה, כי הם אומרים, יש כאן וירוס, אולי לא וירוס ביולוגי, אבל בוודאי וירוס נפשי שהוא מדביק בצורה נוראה. והם כאן נותנים לנו נתונים שאפשר פשוט להשתגע מהם. בית ספר בקולורדו ספרינגס, בקולורדו. בית ספר של 1180 תלמידים. בסך הכל, 6, 7, 8 מקרי התאבדות של בני נוער מאותה תקופה, ב-2015. בית ספר אחד, פי 49 יותר ממספר מקרי ההתאבדות הממוצעים בקרב בני נוער. והמספרים האלה עולים, הם נמצאים בשיא של 30 שנה. ובאים החוקרים, אותו דבר באל פאסו קאונטי, כל מיני מקומות אחרים, אתה רואה ריכוז פתאום במקום מסוים, נער או נערה מתאבדים, ואחר כך עוד נער או נערה, עוד נער או נערה, ואיך הם אומרים? Another day, another kid. עוד יום, עוד ילד. וכאן יש סיפור עם הקורנר מהתקופה, זאת אומרת, הפתולוג שהוא על פי חוק, אם יש דבר כזה, חייב לעבור בדיקה פתולוגית עם דוח, שהוא עומד המום, מרוגז, כועס, הוא אומר, זה המקצוע שלי. אבל כמה אני יכול לעמוד בזה? כבר אי אפשר לראות את הילדים האלה. זה ירה בעצמו, זה תלה את עצמו, זאת הרעילה את עצמה. ובאים החוקרים ואומרים, הדבר הזה הוא מדבק. הדבר הזה הוא מדבק. וצריך למצוא דרכים לטפל. עוד לא מצאו את הדרכים האמיתיות, אבל כאן יש כמה דברים מוזרים. הריכוזים שה-CDC כבר מגלה של התאבדויות, לא רק של בני נוער, הם בבתי ספר, הם בבתי חולים פסיכיאטריים, שלא יהיה לכם שום אשליה, גם שם מתאבדים. הרופאים והאחיות לא מצליחים להציל כל אחד במחלקות פסיכיאטריות. בתי ספר אמרנו, מחנות צבא. מחנות צבא. שם ההתאבדויות גם בסדרי גודל. תפיסתם. קשה להיות נער מתבגר. קשה להיות נערה מתבגרת. זה לא פשוט. זה לא פשוט. אנחנו המבוגרים נוטים לשכוח כמה קשה להם. בבחינות הבגרות, אותנו הן מצחיקות, בחינות הבגרות, אבל כשאתה צריך לעבור את בחינות הבגרות, והלחצים החברתיים, והלחצים של המשפחה, ואני יודע ביפן, למשל, כן לקבל ציונים כאלה כדי להיכנס, או לא לקבל, ובארצות הברית ובארץ, זה לא פשוט. והדעה הרווחת היא בגיל הזה, הצעירים הם בני 14, אבל גם 15, 16, 17, שזה הולך ונעשה יותר מסוכן, ככל שאתה מכיר מישהו שיתאבד, הסכנה שגם אתה תנהג באותה הדרך גדלה כפליים ופי שלושה. ואז המחשבה היא שאני גם גומר עם הצרות שלי, וגם אני הופך להיות ילד מאוד פופולרי בבית הספר, או נער או נערה מאוד פופולריים, וכולם יעריצו אותי, יש בזה רומנטיקה של המוות, כאילו. אני מציין את כל הדברים האלה בכאב גדול כמובן, אני לא יודע לומר לכם מה הנתונים בישראל, אני מקווה שהם לא דומים, אני אבל לא מוכן לחתום לכם על זה.